ביחד עם המקרר שנשלח לכלילי קלות. אני ברגע אחד. היי, שמי אורן דוכן מאורנלנד. אתם בטח מכירים את זה, שאיך שסיימתם להעמיד כל הדברים באוטו מאחורה, סגרתם, ואתם באים לעלות, ואיך שאתם באים לעלות, אתם שומעים את הקול הבא. אבא, תביא לי מים. אז מה צריך לעשות? ללכת אחורה. לפרוק את הדברים, כי הצידנית או המקרר נמצאים למטה, מעליהם האוהל או השק שינה וקופסאות ואוכל והכל קשור כדי שזה לא יעוף. אז אני בניתי מתקן שזה יהיה קל, פשוט ביד אחת לשלוף את המקרר. אין שום בעיה, גם עם כל האוטו מלא. בואו נתקרב, בואו תתקרבו ותראו מה בניתי. הרעיון היה מלכתחילה לשמור על מינימום מרחקים שאנחנו חייבים. מקרר חייב מרחקי אוויר כדי שיוכל לעבוד כמו שצריך. אז קודם כל בניתי עגלה בדיוק במידות של המקרר. ואז שימו לב, הכלוב שבניתי שהוא בנוי מרשת, הוא בנוי מרשת כדי שהמקרר יוכל, הזרימת אוויר מסביב למקרר תהיה מלאה, גם עם האוטו עמוס, עדיין זה שומר. שימו לב, השתמשתי פה בידית, יש מגנט של הרד דיסק, מגנט מאוד חזק. ובעצם שתי מסילות של 70 קילו כל אחת, סך הכל 140 קילו, זה מעל ומעבר למשקל של המקרר, מקרר של 40 ליטר. 300 שקל עלו לי בערך המסילות. עשיתי צירים מיוחדים של 10 מילימטר, כאשר עשו לי חריטה מסביב, ואז יכולתי להשתמש בסיקליפס, ובעצם יש לי מינימום מקום, מינימום בליטה, זה לא כמו אום, הרי מצד השני זה כמו פה, מרותח, זה לא בולט, אין שום דבר, וזה גם ברזל שמיועד, הוא לא נשחק, לא שום דבר. שימו לב, גם פה מאחורה, עם החשמל, הורדתי את הידיות, היו ידיות מקוריות של המקרר, זה מקרר של דומיטקו אקו, הן היו בולטות 3.5 סנטימטר, פירקתי אותם על מנת שלא יהיה לי בליטה, גם מפה וגם מהחזית, ובניתי מפה על אותם ברגים, פשוט תושבת לקשירה, ואז חסכתי את הבליטה של 3.5 סנטימטר מכל צד, זאת אומרת, קיצרתי את כל המהלך ב7 סנטימטר, בקלי קלות, יש לנו ביד אחת אפשר לעלות ולהוריד את המקרר. הרעיון היה של להוריד את המקרר כלפי מטה, זה כשטיילתי עם הילדים שהם היו קטנים, אם המקרר היה יוצא ככה, הילדים היו קטנים, היה קשה להם בעצם לפתוח, במקרה הזה אני משאיר את המקרר ככה, הילדים יכולים לבוא, לגשת ולהוציא כל מה שהם רוצים. בואו נדבר על מוצר משלים. בסרטון הקודם שלי הראינו את הכריות ואקום, בשביל הכריות ואקום למטבח. אז אינפלד, בעקבות הסרטון שלי, הביאו בעצם מוצר מקורי שלהם עם הכריות, עם כריות הוואקום, שבעצם זה המתקן שיושב על כל אוטו בכל זווית, מפמפמים, כמו שאתם זוכרים, עד שלא רואים את הכתום, ובעצם בכמה שניות יש לנו שולחן ברגע אחד, ובעצם זה פשוט מוצר משלים ביחד עם המקרר שנשלח לכלילי קלות. אני ברגע אחד יכול להכין אוכל, להוציא שתייה, זה עוזר לי גם לשלוף דברים מהמקרר. אז חברים, יש לנו את כל הדברים האלה, נשאר לנו רק דבר אחד, לצאת לטייל, ניפגש בשטח, להתראות.